שלום לכולם, פורום נדל"ן ארצות הברית, נמצאת איתי אור קיצ'ין, מ-B-Smart השקעות נדל"ן. אתם כולכם מכירים אותה מהפורום, הייתה יזמית השבוע שלנו בינואר, עובדת בשוק של אינדיאנפוליס, ואנחנו עכשיו נעבור איתה לפוסטים שלה בתור יזמת השבוע, תספר לנו את הסיפורים שמאחורי הפוסטים, עסקאות מעניינות שהיא עשתה, סיפורים מהשטח, ואיך הגיע לנדלן. הפוסט הראשון שלנו מדבר על איך אור בכלל החליטה שהיא רוצה להתחיל לעשות נדלן, מידע על השוק באינדיאנפוליס, אתרים שהיא משתמשת וכולי. אנחנו עושים את הרעיון הזה בשעת ערב, בשעה 8, יש ילדים בבית, אז תקחו את זה בהבנה, אני אמח לילדים קטנים, אני יודע איך זה, לא רוצים את אימא, זה בסדר גמור. אז נעשה את המיטב, וזהו, אז בואו נתחיל. איך בחרת איזה השכלה, איך בחרת מי ללמוד וכולי, מה היה הקריטריונים שלך? ואנחנו נספר בהמשך גם שאתה גם מלמד את נדלן. לא היה אף אחד בארץ אז שילמד אותך נדלן. היה רק את רוברט שמין ואת רפי מזרחי. זהו, לא היה אף אחד אחר. אני לא יודעת מה אתם יודעים. כנראה שיש. כן. אבל אז זה היה, מה זה לא מפותח עדיין? היה רק שתי אנשים האלה. אוקיי. אז הבחירות היו מצומצמות. כן, הבחירות היו מצומצמות. עכשיו, מעבר לזה, על השוק של אינדיאנפוליס, אני יכול להגיד לך שאני השוק הראשון, אני עשיתי כמה קורסים במכללה שכבר קיימת, מכללת קשלו בהרצליה, אני עבדתי בהרצליה, ואז נדלן, כן, נדלן בהרצליה פיתוח, אני מדבר לפני, מכירת גילי, לפני בערך 20 שנה אולי, 15-20 שנה, אני כבר לא זוכר, אבל היה מרצים כמו אילן מיכאלי ונדלן פיצ'ים וכולי, שאז אף אחד עוד לא הכיר אותם, אבל אז נדלן בחול דיברו, לא דיברו בכלל על ארצות הברית, דיברו על רומניה, וזה גם היה די נדיר שמישהו עשה נדלן בחול. אבל אז גיליתי את ביגר פוקטס, וזה פשוט עולם בלתי נדלה של מידע. אני מודה שאפשר גם לדבוע שם ולמות שם ממה שזה, אבל אני בכמה חודשים למדתי כל כך הרבה על אינדיאנפוליס, רק מלקרוא את ביגר פוקטס, למדתי מלא על נדלן, רק מלראות את הפודקאסטים שלהם, והכרתי מלא אנשים, כי התחלתי להיות פעילה בפורום, לשאול ולענות וזה, ופשוט הכרתי מלא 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 אנשים שעד היום, עד היום הם חברים שלי, או שהם חברים שלי, או שהם חלק מהצוות שלי, או שאני פוגשת אותם כל פעם שאני באינדיאנפוליס. אז ביגר פוקטס הביא לי ערך אדיר, באמת, אדיר. באיזה דרך את עובדת בביגר פוקטס? אפילו כתבתי את זה. אפילו כתבתי את זה. מה? שם, אני רואה, כן. באיזה דרך את עובדת עם ביגר פוקט? זאת אומרת, אני נכנסת לפורומים אזוריים. אני עשיתי מנוי, אתה יכול לעשות שם כזה מנוי למילים. אז אני בחרתי לעצמי את האזורים, שאני מעניין אותי באינדיאנפוליס, בין אם זה אזורים שאני אמצא אותם לרנטל, או בין אם זה אזורים שאני מעוניינת לראות איך הם מתפתחים, ומה אנשים אומרים עליהם, ואיך אנשים נגבים עליהם, ואיך אנשים קונים בהם, whatever. עשיתי מנוי לכל המילים האלה, אני מודה שזה קצת כאב ראש, והייתי מקבלת למייל כל פעם שהיה דיסקשן, כל פעם שהיה פרד, כל פעם שאנשים דיברו על זה, הייתי מקבלת למייל, אופה, הם מדברים עכשיו על המילה הזו, על האזור הזה. בלי אופרציה טובה בשטח, אי אפשר לעבוד. ועוד משהו שחשוב להבין, שכשאתה מקים אופרציה ואת אנשים שאתה עובד איתם, זה לא תמיד יהיו אנשים שאתה תמשיך לעבוד איתם. It's okay להחליף אנשים במהלך הזמן, בין הם לא, הם לא מתאים לך יותר, אתה לא מתאים להם יותר, גדלנו בכיוונים שונים, התפתחנו, כל מיני דברים קורים, כן? כן. אז קודם כל, גם האופרציה היא דינמית, לא, כדאי שלא, אבל היא כן דינמית וכן יכולה להשתנות. אני עברתי גם חברות ניהול וגם סוכנים, קבלנים, obviously, אתה יודע, כל מיני דברים כאלה. כולם פה עם גראז' דיטאצ'ט, אז האנשים פה אוהבים לחיות ככה. אם, בגלל זה באים לשכונה הזאת. יש את הבתים שהם עם קארפורט, אבל שם כל הבתים בלי גראז'. זאת אומרת, מי שיבוא להזכיר שם, או לקנות שם, הוא יודע שהוא יהיה בלי גראז'. It's okay, כן? אם אני אמצא שם בית עם גראז', זה מציע.
גם, כן, אז יש לך יתרון, זה גם בא לצד השני, אם לאף אחד אין חצר, ולך יש חצר, לאף אחד אין גרז, לך יש גרז, וצריך להבין שיש גם אזורים מסוימים בארצות הברית, שתמיד כל אחד מסתכל על הדשא של השכן, אוקיי, זאת אומרת, את יודעת, מה לא יש, מה זה, ואנשים לא ירצו להיכנס למקום שהם מרגישים נחותים יותר מאחרים. יש דינמיקות מאוד עדינות בעבודה עם הסוכן, וכל מיני אינבסט, אני אומרת לך, אני פוגשת את זה באינדיאנפוליס כל הזמן, אנשים שאומרים לי, אנשים שאני עובדת איתם, שאומרים לי, הבן אדם הזה, אומרים לי סתם איזשהו אינבסטור, כן, אומרים, אני לא נוגע ביותר, אני לא עונה לו לטלפונים. אומרת, את לא מבינה, הוא מארבע חודשים הריץ אותי, גם כשהתקרבנו לעסקה, היה לו כל דבר לצאת מהעסקה, ביקרתי עבורו באיזה, אומר לי, 80 בתים, ולא נסגר כלום. כמה אפשר גם, אתה יודע, לתחון בן אדם? נכון. ברגע שהסוכנים קולטים שאתה לא בשל מספיק לקנות, לא מכיר מספיק, לא בשל מספיק, אין מה לומר, נגיד, מבזבז להם את הזמן. אני בכלל, באמת, ואני יודעת שזה לא דרך הישראלית, אבל אני כנה בו, אני בכלל לא מאמינה בלגזור בעמלות לאנשים האלה שעושים בשבילנו את כל העבודה. להפך, כשאני יכולה, אני משפרת אותם ביותר. ואנחנו עושים עבודה יותר טובה ביחד, והם יותר מרוצים. אני לא יודעת, הדרך הזאת שכל הזמן תעשה להנחה, תוריד לי פה, תעשה לשם, תעשה לזה, גם בארצות הברית, כמו שאתה יודע, זה פחות מקובל, גם אני לא רוצה להביא את כל המנטליות שלנו לשם, וגם אתה יודע, אתה עושה את העבודה, וזה נהוג, ואני רוצה לפחות מערכת יחסים ארוכה, אני לא רוצה לגזור לך בכסף, ולי לא נעים גם, כשאנשים מנסים להוריד לי, ההמלצות, החוזה שלהם, כמה הוא דרקוני, הסינון דיירים שלהם, איך אפשר לצאת מהחוזה איתם, איך הם גובים, העמלות והכל, זה כבר, החברות מאוד משתנות בקטע הזה. צריך מאוד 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 לבדוק את כל הדברים האלה, וממש להיות, לחקור היטב ולהיות להיות מודע באמת לכל התנאי העבודה מול החברת ניהול, ואביסלי לתת לזה תקופת הרצה, ולראות איך היא עובדת. כי לא מן הנמנע שאנחנו בכמה שנים הראשונות נחליף חברות ניהול, עד שנמצא את החברת ניהול שאנחנו נשאר איתה. כי חברת ניהול יכולה להיות לא רספונסיבית. חברת ניהול יכולה להיות, זה קורה הרבה, אני רואה את זה קטנה, שעובדת טוב, פתאום מתחילה לגדול, מאבדים את הצפון. מאבדים את הידיים ואת הרגליים, הם לא יודעים, אין להם מספיק פרסונל, אין להם זה, אין להם פה, הם פשוט לא יודעים להתמודד. עם העומס עבודה, והם פשוט... בגלל זה אמרתי גם עמידת מעורבות, את יודעת, אנחנו חיים נדלן, אנחנו כל הזמן זה, יש אנשים ש... שלא, את יודעת, מתעסקים בדברים אחרים, קשה להאמין. אבל את יודעת, זה לא כזה מעניין, לא כזה מעניין אותם. איפה הם? כן, לא כזה מעניין אותם. יצטבר להם כסף, רופא, עורך דין, יצטבר לו פה סתם בארצות הברית, יצטבר לו חצי מיליון, מיליון דולר, נכנס לפורום, לא בגלל שזה כזה מעניין אותו, זה משעמם אותו, אבל הוא לא יודע מה לעשות עם הכסף. אז הוא קורא פוסטים, יזמי השבוע, רואה וידאו, את הוידאו הזה וכו', אומר וואלה, אור זה מישהי שנשמע כי אמינה, עשתה חקר וכו', אז אין לו מה לטוס. כאילו, אתה צריך לדעת לעשות דלגציה לאמון לבן אדם, וזה חלק באמת משמעותי בפורום, שאתה לומד להכיר את האנשים לאורך זמן. וזה לא... פרסומת אונליין שראית, ואתה לא יודע מי הבן אדם. אתה רואה, הוא עונה, וידאו פה, קצת מרצה, את גם מלמדת נדלן, שעכשיו נזכיר את זה וכו'. רואים שלבן אדם יש ידע, יודעים שהבן אדם לא הולך להיעלם. קודם כל, תודה על ההזדמנות באמת לשתף, לחלוק איתכם גם את הניסיון, וגם, אתה יודע, את כל החוויות והכל, זה באמת כיף גדול, וכיף שיש לנו פלטפורמה כזאת. גם אני לומדת מלא מהפורום. כאן אנשים כותבים שם, זה נכון, אני כל יום לומד מאנשים, נכון. אוקיי, סורי, אתה יכול לכתוב פשוט אור קיצ'ין, כי אני פשוט לא מצליחה, או, הנה. מישהו רוצה לכתוב לי בפייסבוק, זה השם שלי בפייס. בשמחה. וזהו, יאללה, בכיף אפשר להתייעץ בקבל, לדבר על כל דבר, ועוד מעט אנחנו נפרסם את הפרויקט שלנו, המשותף שלנו ביחד, ובינתיים, זה זה. וזהו, וכיף שעלית בשעה כזאת. שהילד בטח קורא לאמא כל הזמן, ואבא צריך להסביר למה אמא לא באה. שעה קשה. כל הכבוד, אני מכיר את זה גם כן. כן.
כן. אז יאללה, תודה רבה שהיית איתנו, ונתראה בפורום. נתראה בפורום. יאללה, להתראות, ביי ביי.